אז מה זאת אומרת, את מתחתנת בלי חתן? הרבה יותר פשוט ממה שאתה חושב. אני פשוט מאמינה במתיקות וברכות שב-12 יום הקרובים אני הולכת להכיר את אהבת חיי, החבר הכי טוב שלי, בעלי, ואבי ילדיי. ואם לא תפגשי אותו? אבל אני כן אפגוש אותו. לא, את? ומה את עושה עם הזמנות? שאת לא מזמינה אף אחד. מה זה לא מזמינה? בטוח שהזמנתי. הזמנתי 200 איש כבר. אני מזמינה גם אותך, דרך אגב. כמובן, תחשוב איך הילדים שלנו יגיבו, שהם ישמעו, ישמעו על זה. אתה חשבת שאני מתכוונת הילדים שלי ושלך? לא? כי לא, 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 בכלל לא, סליחה, לא. הילדים שלי ושל בעלי יגיבו שהם ישמעו, שהחבר הכוכב שלנו היה בחתונה. Okay. זה הכל. נבהלת. כן. כן, אה? מה, זה מביא להתחתן איתי? לא.